נרקומן בן 19 הולך ברחוב, כולו אכול מסרטים, הוא לא מצליח לחשוב כבר, הולך עם הידיים למעלה. אלף נרקומנים הולכים ברחובות, אבל אף אחד מאיתם לא לקח את המנות, אף אחד לא חוזר הביתה. שתראו מה שקרה, שהוא לא יכול לחזור, אף אחד לא חוזר הביתה, לפחות לא היום, לא מחר, זה קצת מאוחר, או שלא מחר.